צהריים טובים. עכשיו במקרה אני חוזר מנס ציונה, ופשוט תראו את כמות הפחים שיש ברחובות. אני לא אשכח את זה שהייתי בחולון שלשום, היה לי תפוח ביד, עברתי בגאולים, כל רחוב גאולים לא מצאתי פח. שימו לב, אני פה בנס ציונה, ברחוב שנקרא רחוב הקשת. פח אחד, פח שני, אני עוד עובר באותו רחוב, הנה עוד פח. עוד פח, פח שאפשר לזרוק. שימו לב, אני הולך פה עוד. איזה יופי, תראו מה קורה פה. רואים? עוד פח. הנה, אין את השמש, רואים פה. עוד פח, עוד פח. באותו רחוב, שימו לב. שימו לב, אחד, שתיים, שלוש. יש שם עוד פח. ארבעה, חמישה, שישה, שבעה, עשרה פרחים, פחים לאורך כל הרחובות. שלא ימכרו לנו סיפורים, בחולון, בכל רחוב צריך להיות פחים בכל 30, 40 מטר, 50 מטר, 100 מטר. שימו לב. הנה פה, בנס ציונה בכלל. הנה פח, וממול, ממול, איפה הפח? רואים אותו? כן, רואים אותו. תלמדו איך עובדים, אל תמכרו לנו סיפורים. אני מקווה שהמנכ"ל החדש יעשה עבודה טובה.